אוקיי, אז בואו נפתח קמפיין חיפוש בשתי דקות. בואו נניח ויש לי אתר של כובעים, יש לי דף נחיתה מאוד יפה, ובו אני מוכר כובעים. אני רוצה שגולשים שמחפשים את המילה כובע או כל מיני וריאציות יגיעו לדף הזה, ימלאו את הפרטים שלהם, ובסופו של דבר יהפכו להיות רוכשים. אז נלך לפלטפורמה שלנו של גוגל אדס, נפתח קמפיין חדש, קמפיין ללא הדרכה, קמפיין חיפוש. בואו נמשיך. מה יהיה השם שלו? חשוב לתת שם משמעותי, שנדע להבדיל אותו מקמפיינים אחרים. מה יהיה הביד שלנו? אנחנו ביד של קליקים. המחיר שאנחנו מוכנים כרגע לשלם עבור קליק, 1.5 שקל כרגע. ישראל, כרגע אנחנו מפרסמים בישראל, ולכל השפות. בואו נמשיך. קבוצת מודעות, השם שלה יהיה כובעים, ומילות המפתח שלנו יהיו, מה בעצם הם יהיו? אז בשביל זה נשתמש בכלי שנקרא מתכנן מילות המפתח, Keyword Planner, ונפתח אותו בטאב חדש, נגלה מילים חדשות, וכאן נשים את המילים שאנחנו רוצים לטרגט. הרעיונות שלנו, כובעים לגברים. ונבקש ממנו לתת לנו תוצאות ורעיונות. אז את כל מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו יכולים להוריד, בואו נוריד את זה לטבלת אקסל, ואז נעשה שם סדר. שימו לב שכאן אנחנו יכולים למעשה לראות את טווח המחירים שהמתחרים שלנו מוכנים לשים, בין 0.5 שקל ל-4 שקלים, 0.5 שקל, 2 שקלים, 0.5 שקל, 1.5 שקל, ומכאן אתם מבינים בעצם למה בחרנו לשים זמנית לפחות ביד של 1.5 שקל לקליק. נוסיף עמודה חדשה, נסמן האם זה טוב או לא, ונעשה פילטור למילים שאנחנו רוצים. טוב לנו? טוב, נסמן את זה בבית. המילה כובעים? טוב. כובעים לגברים? טוב. כובע טמבר? לא טוב. כובע חיות? לא טוב. חנות כובעים, בהחלט. ואני חושב שזה מספיק לבינתיים. נפלטר אותם אך ורק למילים שאנחנו בחרנו. אז כרגע בחרנו כאן 8 מילים, שיש לנו סך הכל 30,000 חשיפות פוטנציאליות בחודש. נעתיק את המילים האלה, ונחזיר אותם לקמפיין שלנו. שלב הבא, בואו נכתוב את המודעה. מודעה שתופיע בפני הגולשים. כותרת ראשונה, הכותרת השנייה, הכותרת השלישית, התיאור הראשון, התיאור השני, ודבר אחרון שאנחנו צריכים זה את הקישור לדף הנחיתה שלנו, שזה הדף הזה. ככה גוגל יודע לאיפה לשלוח את הגולשים שמקליקים על המודעה. שימו לב, הנה, אנחנו רואים תצוגה מקדימה מאוד יפה של המודעה שלנו. סיימנו. ו-next, התקציב שלנו, 150. ועכשיו שהמערכת אישרה את זה, אנחנו יכולים לעשות פיבלוש, ומשיכים לפבלש. והקמפיין שלנו מוכן. האם הוא יכול לרוץ כרגע? בהחלט. בואו נעבור עליו. יש לנו כאן קבוצת מודעות. בתוך קבוצת המודעות יש לנו מילים. יש לנו מודעות ויצאנו לדרך. אבל תשימו לב שיש עוד הרבה מאוד הגדרות ודברים שאנחנו צריכים להשלים כדי להפוך אותו מעוד קמפיין מאוד מאוד בסיסי שרץ לקמפיין מקצועי בטירוף, שלא רק שיוציא כסף, אלא גם יכניס כסף.